שלום אנשים, והיום לכם מה זה הסמיילי הזה. לא יודע, צריך להוריד את אפטויד, להוריד אותו, פשוט מחפשים את זה, יורדים קצת למטה, מורידים את זה השני, 2 שיש, השני. ובואו נראה את זה בחץ. זה פורץ אפליקציות, דברים שעולים כסף לקנות אותם. תסתכל. דרגו את זה. אני אעשה קטעים, אני מלמד את חבר לקרוץ. אני מלמד אתכם כל מה שאני יכול. ואת זה פה, ויש אנה אמתנה. שאנה אמתנה עושה, אני כבר אגיד לכם. ורק רציתי להגיד לכם שזה הרבה זמן לוקח אנה אמתנה, אז צריך סבלנות. וחברים, הנה סיים אנה אמתנה. לוחתים על משהו באנגלית, אין לי כוח. אני מעדיף על 7. תחצו תמיד על 7. כבר יותר גבוה, עדיף על מה שנראה כמו אימייל. נכון, וזה אמור למחוק לכם את האפליקציה הזאת. אל תשחקו בה ברגע שאתם מורידים אותה, לא לשחק. ואז פשוט זה מוחק, ואז תתקינו. אם יש אייפון, זה לא לאייפונים, זה רק לגלקסי, רק לדעת. כן, גם אפטויד. אוקיי, זה אותו. אני אראה לכם מה עושים בדיוק בפנים. זה ירד, אני פשוט מחכה, אני רק אעצור את זה, כי אני רוצה לא במשחק, כאילו. ורק תדעו, לפעמים זה לא יכול לרדת, זאת אומרת שאין לכם מקום, והנה זה ירד, יופי. וקודם כל עושים... וצריך להיות בטוי. לפעמים זה עושה שצריך להיות בווי-פיי. צריך אינטרנט, אבל בשביל... לא צריך באמת, להיות עם ווי-פיי, אוקיי. אם אתם רוצים לדעת, נולדתי בשביעי. אוקיי, קצת השתעלו פה. בשביעי... ב-2016, סתם. 2004. אז לא תדעו אותו. 7, אוקיי, בשביעי לשביעי. רגע, אז נדבנים, אמרתי, בוא נעשה 2016. ייי, משעמם לי. יאללה, 2016. אוי, נולדתי רק השנה, טוב ש... אני אסביר לכם ברגע שזה יטען, למה ייקח קצת זמן נטו. אוקיי, זה נטען די מהר. אוקיי, שזה נטען, אני אחזור לכם, חשבתי שזה יטען בשנייה. בתור יוטיובר אני די חדש בשטות הזאת. אוקיי, חברים, שנייה. בסדר, הבנתי. הולך תסתכל. בקיצור חברים, בואו אני עכשיו אסביר. להגיד ואתם צריכים כסף במשחק שלכם, אתם עושים על הרמה שיש כאן דברים שעולים כסף אמיתי. אני נגיד רוצה את הכסף הזה, או שאני פשוט לוחץ יס, ותראו, יש לי את הכסף. וזה כל הסרטון היום. כל משחק אתם יכולים לעשות את זה. לא כל משחק, חוץ מכלי שוף קלנס ודברים כאלה, נראה לי שכאילו. אבל טוב, יאללה ביי.